נדב אייל, עורך חדשות החוץ. היום אנחנו נרחיק את מבטנו לאסיה, לאזור הפציפי, אזור האוקיינוס השקט, עם סין. ככל שסין מתעצמת בכלכלתה וגם בצבאה, היא מרבה להסתכסך על אוצרות טבע וכדומה בסביבתה, וזה מחייב את ארצות הברית להתערב, וגם ארצות הברית מפנה את מבטה כעת, את הדיפלומטיה שלה, בעיקר לאזור הזה. הקונפליקט האחרון, נדב אייל שקראנו עליו רק היום, הוא כמעט אינצידנט, תקרית צבאית בין שתי ספינות מלחמה, סינית ויפנית. היפנים מתלוננים שהיא ספינת מלחמה סינית כיוונה אליהם, או התבייתה עליהם. כן. היא בעצם, היא נעלה, זה נקרא לנעול, היא נעלה את מערכות הנשק שלה עליהם, ולקח זמן עד שהם בדקו את זה, זה קרה ב-30 בינואר. תראו, האזור הזה הוא כרגע אחד האזורים המתוחים ביותר בעולם, והוא עובר הסלמה, אסקלציה מסוכנת בחודשים האחרונים, ממש ב8 חודשים האחרונים. אני מציע שנתחיל ממפה, כן, כדי למקם את עצמנו. המפה ככה, היא קצת עושה בלגן בהתחלה, אז אנחנו ניתן לה זמן. אז במרכז אנחנו רואים את סין. ומסביבה אנחנו רואים הרבה מדינות שגובלות בה. אנחנו רואים בצד השמאלי שלי של המפה את וייטנאם, ומתחת את מלזיה, את אינדונזיה, את הפיליפינים, את טיואן, את יפן, והרחק, היא לא ממש במפה, את ארצות הברית, את דרום קוריאה ואת צפון קוריאה. והקווים האלה, בין סין לבין המדינות, מסמלים את הסכסוכים הטריטוריאליים. בין סין לבין הפיליפינים, בין הפיליפינים לבין וייטנאם, בין סין לבין מלזיה, בין יפן לבין סין וכך הלאה וכך הלאה. והמספרים שאתם רואים, זה המספרים של מספרי הסכסוכים הטריטוריאליים שהם מנהלים במקביל. עכשיו, המשמעות היא בעצם שכל האזור הזה נתון בסבך של מצד אחד בריתות ומצד שני תביעות טריטוריאליות. וייטנאם לדוגמה היא בת ברית מסורתית של סין, למרות שיש לה גם איזושהי יריבות טריטוריאלית עם סין. לעומת זאת, טיואן היא כמובן בת ברית של ארצות הברית, ולכן היא גם סוג של בת ברית גם עם יפן. וכל האזור הזה הולך ומתגבש לתוך מתיחות אדירה, אדירה. והמתיחות הזאת ב8-9 חודשים האחרונים מגיעה כדי עימותים פיזיים ממש בין ספינות, כולל ניסיונות נחיתה עליים שונים, כאשר הים, או שני הימים באזורים האלה, שזה ים, מה שאנחנו מכנים, ים סין הדרומי וים סין המזרחי. המזרחי הוא זה שגובל פחות או יותר ביפן ובקוריאות. הדרומי הוא זה שגובל במלזיה, בפיליפינים ובכל השאר. הימים האלה עמוסים בספינות דייג, ספינות מלחמה, ציים מונחתים כאלה ואחרים אוויריים, וכמובן הדבר הכי משמעותי. אסדות נפט. יותר חשוב אפילו מאסדות נפט. זה ציר התנועה המסחרי החשוב ביותר בעולם, נקודה, לא רק לאזור הזה. שמה המכוניות המיוצרות ביפן חוצות במצרים האלה את דרכן לעבר מערב אירופה. שם עוברות מיכליות הנפט בדרך אל סין כדי להניע את הכלכלה הגדולה בעולם. יש הרי סכסוך שם בין יפן וסין על כמה איים, על... כן, איי סנקוקו. איי סנקוקו. בין היתר. למה זה חשוב לשתי המדינות האיים האלה? זאת שאלה שקשורה עמוק בתוך התרבות וההיסטוריה האזורית. האיים האלה באופן מעשי הם איים שנשלטים על ידי יפן, אבל אגב, אנשים לא ממש חיים שם. לא חיים שם. כן, זה צוקים כאלה באמצע הים. יש לזה 3 סיבות עיקריות. אחת, התרבות והמורשת האימפריאלית היפנית, שיש השאירה מאחוריה משקעים נוראים באזור הזה, ותחושה של הסינים שדפקו אותם בעצם בסוף המלחמה, ובסוף מלחמת העולם השנייה. 2, סיבות שקשורות פשוט לגאווה לאומית ולהתעצמות הסינית, שמרגישה איזשהו צורך. ו3, זה קשור המון לכלכלה. כי כשאתה שולט באיים האלה, אתה בעצם מותח את הטריטוריה שלך הלאה והלאה. והסינים בדמיונם רואים את כל האזור של הים המזרחי והדרומי בצורת U כאגם הפרטי שלהם. ככה הם רואים את זה, כאגמם הפרטי. מבחינתם, האזורים האלה משמעותיים ביותר. עכשיו, יש דבר שנקרא מדף סלע, כן? מדף הים הצפוני לדוגמה, המדף שבו צונח הים, ושם נמצאים המחצבים, שם נמצא הנפט וכך הלאה, והם נאבקים מאבק ענק על בערך 7 מיליארד חביות נפט שנמצאות נניח בים הדרומי. על זה שווה להילחם. בואו נראה דיווחים סינים. הסינים לדוגמה נאבקים בפיליפינים. הפיליפינים הם כמובן בצד האמריקני. יש שם גם נוכחות צבאית אמריקנית. עכשיו, הסינים רוצים משהו מהפיליפינים, ופתאום CCTV, הטלוויזיה הסינית באנגלית,
מדווחת על מאמר שהתפרסם... אגב, רשת טלוויזיה שפרוסה לדעתי בתפזורת הגדולה ביותר בעולם היום, מי שרואה את התחנה הזאת מופתע לחלוטין, איזה כיסוי עצום ואיזה אנגלית נהדרת ואיזה יופי של דיווחים. כן, אז תראה, לגבי יופי של הדיווחים זה תלוי, זאת אומרת, אתה צריך to take it with a pinch of salt, כן, עם קורט מלח. בוא נראה את הדיווח שלהם על מה הפיליפינים אומרים על האי שהסינים תובעים. בוא נראה. The Philippine newspaper Manila Standard today has released an article titled "It Belongs to China," where the Filipino author looks at evidence and international documents saying that Huangyan Island has been an integral part of China's territory since ancient times. Recounting his motive in writing the article, Arcus says, well, he aims to educate the Filipinos on the reality of the situation versus what the Philippine media has been promoting. The state-owned China Daily called on Beijing to enact economic sanctions against Manila after it invited in U.S. troops. The Philippines is trying to get the best interest from this China and U.S. relations. טוב, אז אנחנו רואים שהסינים ככה אומרים, אפילו הפיליפינים, מצאו איזה כותב פיליפיני, אפילו הפיליפינים אומרים שזה שלנו. אל מולם יש גם את יפן. תראו, יפן, סין רק עברה את יפן בשנה וחצי האחרונה בתור המעצמה הכלכלית מספר 2 בעולם אחרי ארצות הברית. יפן הייתה במקום השני הרבה מאוד שנים. מעצמה כלכלית מאוד גדולה, אבל גם יש לה את אותה תאוות לאומניות. לדוגמה, ראש עיריית טוקיו, לאומן ידוע יפני, שמדי פעם צצות, וזה לא נעלם, החיידק הזה לא נעלם מהאופי היפני. אני רוצה להראות לכם, אבל היפנים זהירים מאוד, הרי הם לא אמורים להחזיק צבא בדיוק, ואתה מתחיל לראות באינטרנט, וגם בגישה הכללית שלהם, נניח משמר החופים שלהם, שבעצם הופך להיות חיל הים שלהם, שהם רוצים להשתמש בכוח הזה. אני רוצה לתת לכם דוגמה, סתם לאיזה סרטון שאתה יכול לראות באינטרנט, על משמר החופים היפני, כשהם מציגים אותו כצי. בואו נראה. טוב, אז אנחנו רואים את התמונות האלה, והתמונות של גאווה לאומית יפנית. אגב, הטלוויזיה היפנית תיזהר מאוד מלשדר תמונות כאלה. זה מאוד מפחיד, כן, אפילו את היפנים עצמם. ומצד שני, מה הסינים עושים? החוק היפני לא מאפשר ליפן להחזיק צבא. החוקה היפנית שנכתבה על ידי האמריקנים בעצם. עכשיו, מה עושים באזור הזה? איך נלחמים את המאבק הזה? אז דבר ראשון, וזה מאוד מעניין, וזה מאוד קשור לתרבות האזורית, נאבקים בו באמצעות דייג. אזור עשיר מאוד בדגה. הדגה היא חלק מרכזי מהתרבות האסייתית, הדרום-אסייתית, המזרח-אסייתית, ואתם יכולים לראות פה את התמונות. זה ספינות צי של ספינות דייג סיניות, מפליגות אל עבר איי סנקוקו, בדרך לשם. זה כבר לא ממש, זה לא היה ממש סיני, אבל אלה הם סינים. הם מפליגים לעבר איי סנקוקו כדי לתבוע בעלות על האיים האלה, ומה הם עושים בדרך? הם דגים את הדגים, ואחרי זה הם גם ימכרו אותם. עכשיו, מצד שני, היפנים, וגם בכלל כל האזור רואה את זה, ויש רוחות מלחמה באוויר. זה אזור שנמצא על סיפה של מלחמה. יש דוח שפורסם על ידי ה-International Crisis Group, מכון מחקר מאוד נחשב, שאומר שהסיכוי לעימות גבר בצורה משמעותית, והיום הוא יותר גבוה מהסיכוי שלא יהיה עימות. וארצות הברית מנסה לקחת את הצדדים ולשכנע אותם מהאינטרסים שלה, שהכל ייפטר דרך המשפט הבינלאומי. שזה בעצם אומר שהכל ייפטר בצורה מולטילטרלית. כולם ישבו ביחד באיזו ועידה בינלאומית ויחליטו. סין לא רוצה את זה. סין היא מעצמה. היא רוצה לעבוד מול וייטנאם, מול הפיליפינים, מול טיואן. נגד כל אחת מהאומות האלה, לא נגד טיואן כי לא מכירה בה, אבל היא מוכנה לשוחח. אני רוצה להראות לכם דייג יפני שמדבר על הדרך שבה האזור הזה שנהנה משקט שנים רבות כל כך, הולך ומאבד אותו. いつもの通りやるだけよ。中国とを死と仰いで昔はやってきたんだから、そこがなんか崩れていくのがなもったいないなと思うけどね。我々の先祖だからさ、それから築いてきたこの友好のあれをさ、なくなっていくのが寂しいですよね。 זה שוק הדגים בטוקיו. בטוקיו, נכון. הוא חותך דג טונה קטן. כן, ובבוקר יש את המחירה הפומבית של הטונות. הדבר המעניין,
הרי עוסקים, כל המדינות שחיות שם חיות על דגים, לא רק על דגים, על מאכלי ים, פירות ים וכל זה. הם דגים בדייג מכמורת. הם כבר ניקו את כל הים הזה כמה פעמים. כן. איך עוד יש שם בכלל, על מה יש עוד להריב? איך יש שם בכלל עוד דגים? איזה מסיבות... היום מביאים לשם דגים מאוסטרליה, מביאים למקומות הרחוקים, לא מהמקומות הקרובים. מסיבות גיאוגרפיות כאלה ואחרות, זה אזור מאוד פורה מבחינת דגה עדיין. אבל זה נכון שהם מרחיבים, ובייחוד היפנים, ששכללו את שיטות הדגה למכונות, שיכולות לחסל כמויות אדירות של מינים רק במסלול שייט אחד, אז אתה צודק מהבחינה הזאת. השורה התחתונה היא שהאזור הזה עומד להשיג את העולם. ארצות הברית מאוד מאוד מוטרדת, גם בגלל האינטרסים שלה בבנות בריתה כמו טיואן והפיליפינים, אבל גם משום שהתערערות המצב האסטרטגי באזור הזה תוביל בוודאות למיתון כלכלי עולמי. והאמריקנים, זה דבר שהם חוששים ממנו, אפילו בלי יריות זה יכול להגיע למצב הזה. תודה רבה, נדב. תודה רבה.